עוד היפותזה אחת היא שאתם יודעים שיש לנו עוד שיעור בשבוע. לא, זהו. אמרו מספיק. יש כאלה שהתבלבלו, אני יודעת, חשבו שהיום יצא לשיעור, אז... חשבתי שאתם לא אוהבים אותי יותר. טוב, בואו נתחיל חבר'ה. אנחנו בסוף השיעור הקודם התחלנו לדבר על probably approximately correct framework, כן, השיטה להסתכל על המרחב היפותזות ומרחב אינסטנסס בצורה של להשתמש בשני הכלים בעצם שמאפשרים להגיד משהו איכותני על מה שיוצא. כי הבעיה העקרונית, כמו שאתם כבר מבינים, היא שאנחנו באמת לא יודעים מה הקונספט האמיתי שאני מנסה ללמוד. אין לי דרך באמת לדעת מהו. אני רק יודע על סמך מה שיש לי בטריינינג סט, ואז בעצם אני מנסה לנחש, או לנסה איכשהו לקבל איזשהו מושג על הקונספט האמיתי, תוך כדי הסתכלות על הטריינינג סט. ולכן יש את המושג הראשון של אפרוקסימציה, כלומר עד כמה הטעות, אני אנסה לחסום את הטעות באיזשהו משתנה כלשהו. והמושג השני זה ה-probability, שזה כבר גם כדאינו בשיעור הקודם. הדרך היחידה להגיד דברים בצורה מושכלת זה להגיד, אוקיי, בהסתברות כך וכך, כנראה מה שאני אומר הוא נכון. אז בעצם שני הכלים האלה ביחד יוצרים את ה-probably, approximately correct. ואמרתי גם שאנחנו בסוף נוסיף עוד גם את ענייני מדעי המחשב מצד אחד, שזה סיבוכיות, וענייני, או בעצם אנחנו לאט לאט נגיע למצב שבו מה שבאמת חשוב זה המשאב הכי יקר ב-learning, וזה מה? הטריינינג דאטה, כמה טריינינג דאטה יש או כמה טריינינג דאטה צריך בשביל להגיע לטעות מסוימת בהסתברות מסוימת. זה בעצם הרעיון של probably approximately correct. ואז התחלנו עם דוגמה אחת ספציפית שעברה לכם מעל הראש בגלל שזה היה 2 דקות לסוף השיעור, ולכן אני אחזור לזה. אנחנו מדברים פה על מצב שבו יש לי מרחב היפותזות סופי. כלומר, יש מצבים כאלה, ואנחנו תכף נראה גם דוגמה, שבו אני יכול לספור את מספר ההיפותזות. אני מזכיר לכם שבתחילת השיעור הקודם היה לנו גם דוגמה כזאת, היה דוגמה של כל הפונקציות הבינאריות מעל משתנים בינאריים. אז יכולנו בעצם ממש לספור את מספר ההיפותזות האפשריות, מספר הפונקציות. במקרה שזה פונקציה בינארית, אז הפונקציות האלו הן דיכוטומיות. הן מצב שבו חלק זה פלוס וחלק זה מינוס, חלק זה 0, חלק זה 1, כן? אז בעצם אני צריך לחלק את מרחב האינסטנסס שלי לשתי קבוצות, ולכן זה נקרא דיכוטומיה. אז אפשר היה לספור את מספר הדיכוטומיות, ולכן היה לנו finite hypothesis space, כן? מרחב היפותזות סופי. עכשיו אני מגדיר, כן? אני רוצה להגיד משהו על היכולת שלי בעזרת טריינינג סט מסוים להגיע לטעות מסוימת אמיתית. לא טעות בטריינינג סט, אלא טעות בריל, כאילו המצב האמיתי בעולם האמיתי. אז אני מגדיר שהיפותזה כלשהי בתוך מרחב ההיפותזות, אני קורא לה אפסילון bad, כלומר היא לא טובה, אם הטעות שלה גדולה מאפסילון. סתם, שם, אני קורא לזה אפסילון bad. אבל במונח מתמטי הכוונה היא שהטעות, עכשיו שאני מדבר על טעות, זה הטעות האמיתית, לא הטעות על הטריינינג סט, אלא הטעות האמיתית שכביכול אני לא יודע אותה באמת. מה זה אפסילון? נגיד 5%, נגיד 10%, לא משנה. אתם קובעים מה זה אפסילון, אז אני מחליט שהיפותזה היא אפסילון bad אם הטעות שלה גדולה מאפסילון. עכשיו, בגלל שמרחב ההיפותזות הוא סופי, אנחנו מניחים שהקונספט שאני מנסה ללמוד הוא באמת בתוך H. כן? יש מצבים שזה לא נכון, יש מצבים שאפילו מרחב ההיפותזות שלי לא יכול להגיע לקונספט האמיתי. איך קראנו למצב כזה? מה יש בו? היי, מה? במצב כזה שההיפותזה עצמה, הקונספט עצמו לא נמצא במרחב ההיפותזות. בשיעור הקודם דיברנו על זה, אמרנו שזה אומר היי בייס, כאילו, כי בעצם אנחנו כמה שנגיע
להיפותזה טובה, היא עדיין לא תהיה ההיפותזה האמיתית. כן? אז אפילו שהווריאנס אולי יהיה נמוך, אבל הבייס הוא מאוד גבוה, בגלל שאני אפילו לא יכול להגיע. אין לי דרך להגיע, ברגע שבחרתי את מרחב ההיפותזות הזה, אין לי דרך להגיע לקונספט האמיתי. אז זה נקרא בייס גבוה. אבל במקרה שלנו אני מניח שההיפותזה נמצאת במרחב ההיפותזות, ואז אני מחפש consistent learner. דרך אגב, אם זה לא... מה זה consistent learner? קודם כל, שמה? שמה זה לא? כולם לומדים לפי הטריינינג. שהוא מגיע לטעות 0 על הטריינינג סט. כן, טעות 0 על הטריינינג סט. למה הייתי צריך אבל שמרחב ההיפותזות יכיל את הקונספט שלי? כי אם לא, אז יכול להיות שאני לא יכול, בכלל לא קיים כזה consistent learner. בגלל שאם אני בכלל לא יכול להגיע להיפותזה, יכול להיות שכל learner על טריינינג סט מסוים, בוא נאמר, אפילו הפוך הייתי אומר, קיים טריינינג סט מסוים שחייב להיות בו error. כן? אחרת, אם כל טריינינג סט שהייתי בוחר יהיה לו 0 error, לא יכול להיות שההיפותזה לא נמצאת במרחב ההיפותזות שלי. לכן, אני מניח שההיפותזה נמצאת במרחב ההיפותזות שלי, לא ההיפותזה, הקונספט נמצאת. הקונספט, מה שאני באמת מנסה ללמוד. הוא נמצא במרחב ההיפותזות שלי, ואז אני יכול באמת להגיד, בוא נחפש consistent learner. ולמה, קודם כל, במקרה הזה, למה אני מחפש consistent learner? כי אז באמת הטעות על ה-learner היא 0. כלומר, הטעות על הטריינינג סט שלי היא 0. אז זה היה ממש כאילו היפותזה טובה. אבל מה הטעות האמיתית אני לא יודע. כן? למה אנחנו רוצים שהטעות תהיה 0 על ה... כי זה מה שאני אומר, עדיף לי כמובן, אם יש לי אפשרות ליצור learner, כן, אלגוריתם שיכול להגיע ל0 טעות על הטריינינג סט, אז זה מעולה, אז אני יכול להשתמש בו. עדיף לי להשתמש בכזה אלגוריתם. למה להשתמש באלגוריתם שכבר על הטריינינג סט יש לו טעויות? אם כבר על הטריינינג סט יש טעויות, אז על אחת כמה וכמה יהיה לו טעויות בעולם האמיתי, נכון? אבל אמרנו שטריינינג, אם הטעות היא 0 בטריינינג סט, זה אומר שבטסטינג סט הטעות תהיה ענקית. לא, לא תמיד, לא תמיד. לא תמיד, צריך לזכור. בהחלט יכול להיות מצב שבו יש לך 0 טעות. תראי, את יכולה לחשוב על הדוגמאות שלמדנו לאורך הקורס. בוא נחשוב נגיד על על קונספט שהוא מופרד לינארית, שאפשר להפריד אותו לינארית. עכשיו תקחי אינסטנסס שיהיה לך טריינינג סט, החיובים יהיו מצד אחד, השליליים יהיו מצד שני. ואתה מוצא קונספט שיש לו 0 טעות, והוא לא עושה שום דבר פיטינג, הוא באמת מוצא את ההיפותזה הטובה. אז אם יש לי 0 טעות, זה ממש לא אומר שאתה באופן פיטינג. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, יש פה כל מיני, אתה צריך להסתכל על עקומות למידה, כל מיני דברים אחרים. אוקיי, עכשיו בעצם מה נותרה לי השאלה? השאלה היחידה שנותרה לי לשאול זה, אוקיי, אני משתמש ב-consistent learner, הגעתי ל0 טעות על הטריינינג סט, מה ההסתברות שההיפותזה שהגעתי אליה היא עדיין גרועה? מה זה גרועה במובן שלנו? היא עדיין אפסילון בעד, עדיין הטעות האמיתית שלה גדולה מאפסילון, כן? ועוד פעם, אני לא יכול לדעת את זה בוודאות, אז לכן אני משתמש בהסתברות. אני מנסה להסתכל מבחינה הסתברותית. בואו נניח שקיבלתי היפותזה שהיא קונסיסטנטית עם הטריינינג סט, מה ההסתברות שהטעות שלה היא גבוהה ממה שאני החלטתי, שזה 5%. אוקיי, אז עכשיו זה עובר בסך הכל לספירה. מה זה ספירה? אני אומר לכל רנדום סאמפל, אם אני בוחר רנדום סאמפל מכל מרחב האינסטנסס שלי, ההסתברות שיש לי טעות אם ההיפותזה היא אפסילון בעד, היא גדולה מאפסילון. זה לפי הגדרה. אמרנו שלפי הגדרה, הטעות של ההיפותזה, אם היא אפסילון בעד, היא גדולה מאפסילון. אז זה לכל אינסטנס מסוים, ההסתברות שאני אקבל טעות, זה תמיד גדול מאפסילון. עכשיו, לעומת זאת, כל הטריינינג סט שלי, אני הצלחתי להגיע ל0 טעות. כלומר, מה הסיכוי שכל הטריינינג סט שלי בעצם לא קיבל טעות גדולה מאפסילון? אז כל אחד מהם, ההסתברות זה 1 מינוס אפסילון, כי הרי זה ההסתברות שאין לי טעות, שאין לי טעות, שאין לי טעות. ויש לי M כאלה, וכל אחד מהם אני מניח שהוא בלתי תלוי בשני, שכאילו אני בחרתי אותם בצורה רנדומלית, ולכן זה 1 מינוס אפסילון בחזקת M. זה ההסתברות בעצם שההיפותזה שלי היא קונסיסטנטית.
עכשיו, יש לי consistent learner, וזאת ההסתברות שקיבלתי את ההיפותזה. מסתכלים על הממוצע בסעיף השני? סליחה? מסתכלים בסעיף השני על הממוצע? לא ממוצע, ממש לא ממוצע. הסתברות של מקרים בלתי תלויים. כל אחד מהמקרים האלה זה ההסתברות היא 1 מינוס אפסילון, ולכן בסך הכל זה 1 מינוס אפסילון בחזקת n. כאילו זה מכפלה של ההסתברות. עכשיו אני שואל את השאלה שמעניינת אותי. מה ההסתברות שההיפותזה היא גם קונסיסטנטית, כי אני השתמשתי בקונסיסטנט לרנר, וגם אפסילון בעד. כלומר, אכלתי אותה. גם בחרתי היפותזה, השתמשתי בקונסיסטנט לרנר מעולה, מצאתי היפותזה שיש לה 0 טעות על הטריינינג סט, אבל עדיין אכלתי אותה בגלל שבעולם האמיתי הטעות שלה גדולה מאפסילון. אז זה ההסתברות שאני מחפש. עכשיו, אני בעצם, מה אני אומר? אני לוקח את זה ואני סופר את מספר ההיפותזות שנמצאות במרחב שלי, והן אפסילון בעד. כן? כל ההיפותזות שהן אפסילון בעד במרחב שלי, כן? ואני מסתכל על כל אחת מהן, מה ההסתברות שהיא גם קונסיסטנטית. כן? אז זה יהיה בוודאי קטן שווה מזה, או אפילו שווה. בעצם, כל ההיפותזות, אני לא יודע כמה כאלה יש. אני לא יודע כמה היפותזות שהן אפסילון בעד קיימות, אבל אני אומר, כל אחת מהן, ההסתברות שלה, כן, להיות קונסיסטנטית. זה גדול שווה ממה שאני מחפש. עכשיו, מה זה אומר? ההסתברות, זה בדיוק מה שחישבנו לפני רגע. אם ההיפותזה שלי היא גם אפסילון בעד, והיא זאת שהקונסיסטנט לרנר שלי בחר, אז זה בעצם, יש לי M training examples, אז ההסתברות היא 1 מינוס אפסילון בחזקת N. כי כל אחד מהאינסטנסס בתוך הטריינינג סט, למרות שההיפותזה היא אפסילון בעד, היא כן עשתה את הקלסיפיקציה הנכונה על האינסטנס הזה. וכל אחד מהם ההסתברות שלו זה 1 מינוס אפסילון. אז ביחד זה 1 מינוס אפסילון כפול M. וכמה כאלה יש לי? יש לי מספר ההיפותזות שהן אפסילון בעד במרחב. כן, יש לי כל ההיפותזות, בואו נסתכל רק על מספר ההיפותזות שהן אפסילון בעד, כפול ההסתברות שכל אחת מהן היא קונסיסטנטית. זה גדול שווה מההוא, כן? עכשיו, כל מה שאני עושה זה אני עושה דבר מדהים. אני אומר, אוקיי, לא מעניין אותי כמה היפותזות אפסילון בעד יש, אני מחליף את זה ב-upper bound. מה זה upper bound? upper bound זה כל מרחב, גודל כל מרחב ההיפותזות שלי. זה ממש ממש גס, כן? אבל אוקיי, זה הדרך שלי למצוא איזה חסם. אז בעצם קיבלתי שההסתברות שיש לי איזושהי היפותזה שהיא גם קונסיסטנטית וגם היא גרועה, היא גם אפסילון בעד, זה קטן שווה מ-H כפול 1 מינוס אפסילון בחזקת M. עכשיו אני משתמש פה בשוויון מאוד פשוט. 1 מינוס אפסילון קטן שווה מ-E במינוס אפסילון, כאשר אפסילון נמצא בין 0 ל-1. אפסילון. למה? הנה התשובה, כאן זה שני הגרפים, אתם רואים, זה 1 מינוס אפסילון, זה E במינוס אפסילון. אז דרך אגב זה נכון תמיד, לא רק בין 0 ל-1. בקיצור, זה שתי פונקציות. למה אני עושה את זה? כי הפונקציה הזאת יותר נוח לי להשתמש בה. אז בעצם יצא לי שההסתברות שהיא גם קונסיסטנטית וגם גרועה, זה קטן שווה מ-H, E בגודל מינוס אפסילון M. עכשיו, מה אני יכול לעשות עם זה? אז בואו רגע לחשוב. H, כן, מרחב היפותזות סופי, אז אני יכול למדוד את הגודל שלו, אין לי מה לעשות עם זה הרבה. E זה E, אפסילון זה משהו שאני מחליט מראש, זה 5% טעות, 10% טעות, 7% טעות, זה משהו שאני מחליט מראש. מה הדבר היחיד בעצם שבו אני יכול לשחק איתו? M. מה זה M? אני מזכיר לכם? מספר האינסטנסס בטריינינג סט. אז בעצם זה נותן לי חסם ראשון על כמה אינסטנסס אני צריך בשביל להגיע לטעות מסוימת בהסתברות מסוימת. לכן זה probably, approximately, correct, כי אני מגיע לטעות מסוימת בהסתברות מסוימת. אז הנה, למשל, אני רוצה לדעת שה-failure probability, ההסתברות לטעות, תהיה קטנה, נגיד, מדלטה כלשהי. אז אמרנו שההסתברות קטנה מזה, ואני רוצה בעצם שזה יהיה קטן מדלטה. כן? אז בעצם זה חסם ראשון, ומפה אני מחלץ את M, כי זה הדבר היחיד שאני יכול לשחק איתו. וכן, אם אני מחלץ פה את M, אז יוצא ש-M צריך להיות גדול שווה מ-1 חלקי אפסילון לגודל של H חלקי דלטה. שזה, אם אני מפרק את זה בצורה כזאת, ככה הפרדנו את כל הגורמים. וכל הגורמים זה נראה הגיוני. מה זה נראה הגיוני? מה זה אומר? מספר האינסטנסס שאני צריך בשביל ללמוד משהו עבור טעות כלשהי,
זה הפוך מהטעות, כן? ככל שהטעות יותר קטנה, אני צריך יותר אינסטנסס, כן? אז זה הגיוני. אותו דבר פה, הדלטה הזאת זה בעצם אחד, כן, אני פה, אני לא זוכר אם זה השקפים הכי מעודכנים, אבל בעצם הדלטה זה אחד מינוס הטעות שאני רוצה, כן? הדלטה, אז עוד פעם, ככל שהטעות הזאת קטנה, אני רוצה להקטין את המרווח שלי ולהגדיל את ההסתברות לדבר טוב, אז אני צריך יותר אינסטנסים. וחוץ מזה, אני רואה ש-M תלוי בגודל מרחב ההיפותזות שלי. כן? ככל שמרחב ההיפותזות שלי יותר גדול, אז יש לי יותר אופציות, אז כמובן אני צריך יותר אינסטנסס בשביל ללמוד אותו, ללמוד משהו נכון בתוכו. אז זה החסם הראשון שאנחנו מגיעים, וכמו שאתם רואים, זה נראה לנו הגיוני, אבל זה חסם דווקא די טוב, אבל זה היה די טוב מצד אחד, בגלל שכמו שאתם רואים, יש פה איזו תלות שהיא תלות הפוכה מבחינה אקספוננציאלית. אז יש לנו פה M, והיה תלוי ב-E בגובה מינוס אפסילון M. ולכן, ככל שאני אגדיל את M, הסיכוי שהטעות שלי תקטן, הוא גדל בצורה אקספוננציאלית. וזה לא רע, אני מגדיל את זה בצורה לינארית, את M, ואז הטעות שלי תקטן בצורה אקספוננציאלית. הסיכוי לטעות תקטן בצורה אקספוננציאלית, אז זה בכלל לא רע. מצד שני, אני רואה ש-M כן תלוי בלוג של גודל המרחב. אם המרחב שלי מאוד מאוד גדול, אני צריך כנראה יותר ויותר אינסטנסס. שאלה יש לך? דלטה זה ההסתברות לטעות. כן, אני רוצה שההסתברות לטעות תהיה מתחת לאיזשהו משהו. כלומר, סליחה, לא ההסתברות, התבלבלתי. דלטה זה המרווח שאני רוצה. לא, עוד פעם. לא התבלבלתי, סליחה. אז כתוב שם, in order to reduce the failure probability below desired level, אני רוצה בעצם שההסתברות לטעות תהיה קטנה מ-5%, או קטנה מ-10%, או משהו כזה. ואז אני רוצה להקטין את זה כמה שיותר. אני לא יכול להגיד את זה, הרי בסופו של דבר, מה דיברנו כאן? כאן דיברנו על הסתברויות. שההסתברות, שההיפותזה הקונסיסטנטית שלי היא גם כן אפסילון בטא. והגענו באיזה חסם על ההסתברות הזאת, נכון? אז עכשיו אני אומר, אם אני רוצה שההסתברות הזאת תהיה כמה שיותר קטנה, אז אני רוצה שהדבר הזה יהיה קטן מההסתברות, קטן מהדבר הזה. אז דלטה זה ההסתברות, דלטה זה ההסתברות ואפסילון זה הטעות. זה בעצם כמה טעות אני מרשה. 5% טעות, 10% טעות. אוקיי, אז בואו ניקח דוגמה, כדי שאולי זה יהיה קצת יותר ברור. אז יש לי מרחב היפותזות, עוד פעם אני מנסה ללמוד, כמו קודם, פונקציה בוליאנית, כלומר פונקציה דיכוטומיה, ומרחב ההיפותזות שלי עכשיו, במקרה הזה, זה מה שאני קורא disjunction of boolean literal. מה זה disjunction? זה או, כן? אז זה x1 או x5 או לא x5 או לא x22. זו יכולה להיות למשל היפותזה. מה זה x1 עד x22? זה features, כן? כל אחד מהפיצ'רס האלה הוא בינארי, הוא או 0 או 1. דיברנו על זה, זה או גבוה, נמוך, שמן, רזה, כן? גבר, אישה, כל הדברים האלה. אז יש לנו פה פיצ'רס בינאריים, וזה סוג מסוים של היפותזות. לא כל דבר אפשר לייצג בעזרת disjunction of boolean literal. כן? לא כל דבר אפשר לייצג בצורה כזאת, אבל אני מחליט שמרחב ההיפותזות שלי זה, וגם אני אומר, כמו שאתם זוכרים, שאני מניח שדווקא את הקונספט שאני מחפש כן אפשר לייצג בצורה כזאת, שזה disjunction of boolean. עכשיו אני שואל אתכם, מה גודל מרחב ההיפותזות? כמה היפותזות שונות כאלה יש לי? אז בואו נאמר, כל ליטרל, ברור שכתוב שם, אני רוצה שתחשבו. כל אחד, אז זהו, הדרך הראשונה לחשוב על זה 2 בחזקת, מה? מספר הפיצ'ר, נגיד 2 בחזקת n. כי אנחנו רואים, כל ליטרל יכול להיות או 0 או 1. אבל יכול להיות שניהם. אז מה זה אומר שניהם? מה זה אומר שניהם? לא משנה. שזה אומר שנגד, אני אומר x4 או לא x4. אז מה זה אומר בעצם? שלא אכפת לי. שלא אכפת לי. אז אני יכול לזרוק אותם, כאילו שהוא לא מופיע. זה אותו דבר. לשים את שניהם או לא לשים את אף אחד מהם זה בעצם אותו דבר. זה אומר, לא אכפת לי מה הפיצ'ר הרביעי, לא אכפת לי מה הפיצ'ר השמיני וכן הלאה. אז בעצם יש 3 מצבים לכל פיצ'ר. או מופיע הוא עצמו, או מופיע הנגיישן שלו,
או ששניהם מופיעים, או שאף אחד מהם לא מופיע. אז בעצם יש 3 אפשרויות לכל אחד מהפיצ'רס, ובסך הכל מרחב ההיפותזות זה 3 בחזקת n. כן? אז יש לי 3 בחזקת n היפותזות. אבל זה ממש באתי להגיד ששניהם מופיעים, כי xi או not xi זה תמיד נכון. נכון. אז לכן... לא, אבל תזכור ש-xi או לא xi, יש לך עוד, וסליחה, זה לא או, זה... כן, זה או, לא, יש לך עוד אוים, כן? אז זה אומר או x1 או לא x1 או x5. אז זה בעצם כמו להגיד, לא אכפת לי מה-x1, לא אכפת לי מה-x1. אבל זה בסדר, זה אותו דבר, אתה יכול להגיד ככה, אתה יכול להגיד ככה. כמו שאתה רואה פה, לא שמתי אותם, את כולם, אבל זה אותו דבר. אז 3 אופציות זה הוא כן, הוא לא, או הוא לא אכפת לי? כן. או שהוא, מה זה הוא כן? או שאני בוחר שהפיצ'ר יהיה 1, או שאני בוחר שהפיצ'ר יהיה 0, או שלא אכפת לי. לא אכפת, אבל מה זה אומר לא אכפת לי? זאת אומרת או 1 או 0. אוקיי. עכשיו קצת שאלה יותר קשה, בסדר, אז יש לנו את גודל מרחב ההיפותזות. אנחנו בשביל לעשות את החסם הזה חיפשנו learner consistently, מה זה אומר? איזשהו אלגוריתם שיכול להוציא על הטריינינג סט 0 טעות. מישהו יכול... עכשיו, מה זה טריינינג סט? אתם זוכרים, טריינינג סט זה טבלה כזאת של אינסטנסס, או 0 או 1 באוטפוט, כן, בפונקציה. תנו לי איזה אלגוריתם שיכול לתת לי 0 טעות על המרחב האינסטנס. כל אינסטנס, מה עושה? לא, מה זה לקלאס? אבל אני אומר, מה ההיפותזה? איך אני בונה את ההיפותזה? ההיפותזה צריכה להיראות ככה. x1 או x5 או לא x7. xn. וואי. מה זה xn? xn. האטריביוט של הקלאס ואליו. אבל זה לא, הקלאס ואליו הוא לא האטריביוט. תחשוב רגע מה אתה אומר לי. אתה אומר לי, בוא תיקח את הקלאס ואליו. מעולה. למדתי באפס טעות, מה שאתה אומר. מעולה. עכשיו נגיע לאינסטנס חדש, יש לי את כל הפיצ'ר שלו, אבל אין לי את הקלאס ואליו שלו. מה אני אעשה? איך אני אלמד? לא משהו כללי, אני מחפש לרנר, אני מחפש אלגוריתם שתיתן לי אינסטנס חדש, אני אוכל לעשות לו קלאסיפיקציה. זה מה שאני מחפש. שאין טעות, אפס טעות. על הטרנינג או על הטרנינג? ברור שעל הטרנינג. זה מה שיש לי. איך? בוא נדבר אז אתה אומר לי, בוא תיקח את כולם, x1 או לא x1. או x2 או לא x2, או x3 או לא x3. אתה אומר, זה קונסיסטנטי באופן ברור עם מה? עם החיוביים. אבל מה עם השליליים? יש לי שליליים שאומרים שזה לא יוצא. אוקיי, בעיה. אז אנחנו מתקדמים פה. מה הבעיה? אז מה צריך לעשות עם השליליים? לא, הפוך. לקחת את הליטרלים שלהם, ומה לעשות? להוציא אותם מההיפותזה הזאת. כל הליטרלים של השליליים, אני צריך להוציא אותם מההיפותזה שאתה הצעת. אז בעצם זה consistent learner. אני מתחיל עם היפותזה שכמו שאתה אומר, מכילה את הכל. יענו, כל אינסטנס תתנו לי בעולם, הוא יגיד כן. אומר, כולם, מה זה אומר? זה אומר שלקחתי את כל קבוצת האינסטנסס, וכולם הפכו להיות לי true. אבל יש לי בעיה. אז קודם כל זה ברור לכם שזה קונסיסטנטי עם החלק החיובי של הטריינינג סט. זה ברור. אבל יש לי בעיה עם השליליים. השליליים, הם גם כן הופכים להיות פה בצורה חיובית. אז מה אני עושה? אז אני עכשיו רץ על כל הנגטיב אינסטנסס, כל האינסטנסס שיש להם 0 בטארגט פונקשן, ואני מסתכל על הליטרלים שלהם, והליטרלים האלה, אותם אני מוריד, פשוט מוריד מההיפותזה שלי. זאת הרי ההיפותזה הכי כללית, אז אני מוריד את הליטרלים האלה מההיפותזה, ועושה ככה לכל הליטרלים, לכל האינסטנסס השליליים. ליטרלים זה בעצם מה שיש שם, או x1 או לא x1. אחד מהם, הרי האינסטנס שלי, אתה יודע, יש גם דוגמה, בואו ניקח את הדוגמה. אני מתחיל מזה. זה הטריינינג סט שלי מצד ימין למטה, והנה הדוגמה. יש שם 4 פיצ'רס, אז זה x1 או לא x1, x2 או לא x2 וכן הלאה. אינסטנס הראשון, השלילי, אני מסתכל על השליליים רק. אז יש לי 0, 0, 1, 0. זה הליטרלים שלו. הליטרלים שלו בעצם אומר לא x1, לא x2, x3 ולא x4. אז את כל אלה אני זורק מפה. אתם רואים, לא x1 זרקתי, לא x2 זרקתי,
לא, סליחה, את x3 זרקתי ואת לא x4 זרקתי. נשארתי רק עם זה. זה ההיפותזה אחרי שהרצתי את האינסטנט הראשון בתהליך הלמידה. טוב, יש לי עוד אינסטנט שלילי. 0, 1, 0, 0. אז עוד פעם, אני לוקח לא x1 כבר איננו. x2, אופס, אז יש לי פה את x2, אז אני זורק גם אותו. x3 זה נמצא בלא, אז לא x3 גם אותו אני זורק. ו-x4 נשאר לי 1, x4. אז זהו, ובזה גמרתי. אז בעצם זאת ההיפותזה שלי אחרי שגמרתי את תהליך ההורדה של הליטרלים של הנגטיב טריינינג סט. עכשיו, מה עם הפוזיטיב? מה עם הפוזיטיב? לא אכפת לי. לא אכפת לי. לא אכפת לי, למה? בגלל שבעצם הם, כמו שהם היו קונסיסטנטים קודם, אז עכשיו לאט לאט הם יהיו קונסיסטנטים. כן? הם חייבים להיות קונסיסטנטים, כי אחרת משהו פה לא קונסיסטנטי בטריינינג סט. אז כמובן שאני מניח שהטריינינג סט עצמו הוא קונסיסטנטי. בואו רק אני אראה את האלגוריתם, כי קודם הראיתי את הדוגמה. אז זה מה שיש לכם, for each negative instance x, remove all literals li from x. אז זהו. קיבלתי את ההיפותזה של li0 או li1 או li3 וכן הלאה, שכל אחד מהאלים האלה זה או xi0 כלשהו או לא xi0 כלשהו. דרך אגב יכול להיות גם שניהם. יכול להיות למרות שלא, סליחה, לא יכול להיות שניהם, בגלל שאינסטנס אחד מוריד לי לפחות חצי. לא יכול להיות, סליחה, תמחקו מה שאמרנו. אז זה קונסיסטנטי עם כל הפוזיטיב אינסטנסס. למה? בגלל שאחד מהליטרלים שלהם חייב להיות שם ב-H, כן? אם יש לי איזשהו, אם הורדתי את כל הליטרלים האלה, אז כן, לא נשאר לי אינסטנס. שאלות עכשיו, כן. מה זה? לא הבנתי. אפשר להתחיל מההתחלה, כי לא הבנתי. בסדר, בואו נחזור על הדוגמה. אני אסביר את הכל דרך הדוגמה. זה הטריינינג סט שלי, כולם מבינים? כן. מה זה ליטרל? כולם מבינים? לא. ליטרל זה אומר אינסטנס, אחד מהפיצ'רס, מה הוא אומר? האם זה 0 או 1? זה אומר ליטרל, כן? אז פה יש לי 0, אז זה הליטרל של x1, זה הליטרל של x2, כן? אז שמסומן למשל L2, באינסטנס המסוים הזה, כאן זה 0. שמסומן ליטרל L3, באינסטנס השלישי זה 1. אז זה נקרא ליטרל. עכשיו אני מתחיל עם ההיפותזה הכי כללית שאפשר. זה אתם מבינים למה ההיפותזה שלמעלה כתוב היא הכי כללית? כי היא מכילה את הכל. ומה זה אומר? כל זוג כזה, מבחינתי, כל אחד מהם זה ליטרל. זה או x1, זה אומר שזה 1, או לא x1, שזה אומר 0, נכון? אז זה בעצם ליטרל 1, ליטרל שני, ליטרל שלישי ורביעי וכן הלאה. אז זה אומר, כל אינסטנס עכשיו שאתם תיקחו, אם אני אנסה לעשות לו קלסיפיקציה בעזרת ההיפותזה הזאת, מה אני אקבל? תמיד true, תמיד true. עכשיו, אז סבבה, זה טוב לי בשביל ה-positive examples בטריינינג סט. אבל ה-negative examples בטריינינג סט, הם הופכים להיות גם 1 והם צריכים להיות 0, נכון? הרי לפי הטריינינג סט, אם אני אקח את האינסטנס הזה, 0, 0, 1, 0, ואני אנסה לעשות לו קלסיפיקציה לפי ההיפותזה בשורה הראשונה, אז זה יוצא לי 0 או 0, אז זה יוצא לי שכל זה יוצא true. ופה היה כתוב לי false, לא טוב. אז מה אני עושה? אני לוקח את כל אחד מהליטרלים של האינסטנס הנגטיבי הזה, ואני מוריד אותם מההיפותזה, מוציא אותם. לדוגמה, הליטרל הראשון הוא נגטיבי, הוא 0. אז זה אומר שאני צריך לקחת את x1 not ולהוריד אותו. תסתכלו מה קרה ל-x1 not בין השורה הראשונה לשורה השנייה. נעלם. הליטרל השני, אותו דבר. x2 not צריך לעוף. אז בין השורה הראשונה לשנייה, x2 not עף, נעלם. נמשיך. x3 הוא חיובי, אז x3 צריך לעוף. ותסתכלו ש-x3 נעלם בין השורה הראשונה לשנייה. למה אתה מוריד את ה-x? למה אני מוריד? כי אני לא רוצה, אסור לי שאף אחד מאלה יהיה 1. כי אז יקרה לי שאחד מהם הוא 1, ואז אחד מהם מתאים להיפותזה שלי. אז הורדתי את זה בשורה הראשונה, בשורה השנייה הורדתי את הליטרלים של האינסטנס הזה, ואז גמרתי, בגלל שאני את החיובים, כמו שאמרתי קודם, אפשר גם לבדוק x1 או x4. אז כמו שאתם רואים פה, בשניהם x4
כן, יש לי 1, ולכן שני אלה יקבלו true בהיפותזה הסופית שלי. ולכן הם קונסיסטנטיים עם ההיפותזה הסופית. עוד שאלה. אוקיי, אם היה לך אינסטנס שהוא 0, 0, 0, 0, והקלאס הוא 1, יש פה היה מחזיר עליו 0. מה יהיה 0? אתה מוריד את כל הנגטיבים. הקלאס שלו הוא 1, אז אתה אפילו לא מסתכל עליו מבחינת משהו כזה. למה? אני מוריד את כל הנגטיבים, 0, 0, 0, אז יש לי פה את זה מעיף, את זה מעיף, את זה מעיף. נשאר לי כל החיוביים. רגע, שנייה, בדוגמה הזאת נשאר לנו x1 או x4. ברגע זאתי ההיפותזה, נכון? נו. אוקיי. אם עכשיו היה לי אינסטנס שהוא 0, 0, 0, 0. אתה מוסיף לי עוד אינסטנס, אתה מוסיף לי עוד אינסטנס. נכון, בסדר, אז ההיפותזה שלי היא כלום, לא יכול להיות. אז זה כלום. אז זה אומר שההיפותזה לא נמצאת במרחב ההיפותזות שלי. וזה לא טוב, אבל זה לא נכון. אבל זה אמרתי שההיפותזה כן נמצאת במרחב ההיפותזות שלי. בסדר? אמרנו את זה שאני מניח שההיפותזה נמצאת במרחב ההיפותזות. אוקיי, אז עכשיו אני מקווה שזה ברור לכולם. מצאנו מצד אחד consistent learner, מצאנו בעצם, אמרנו, כמו שאמרתי, שמרחב ההיפותזות הוא סופי, כן? אז עכשיו, בשביל ללמוד איזושהי היפותזה, אני רוצה להשתמש ב-bound, כמה samples אני צריך בשביל ללמוד בעצם איזושהי היפותזה. אז בואו נניח שיש 10 attributes, כן? לא רק 4. 10 attributes בינאריים עם שני ערכים. אנחנו משתמשים ב-conjunctions of features, כן? או I don't care, כמו שאמרתי קודם. אז מרחב ההיפותזות היא 3 בעשירית. עד לכאן אתם איתי. 59,000 היפותזות אפשריות. אני רוצה, ופה זה נכנס ה-probably, approximately correct. אני רוצה עם הסתברות של 95% שההיפותזה שאני אוציא יהיה לה טעות קטנה מ10%. זה הדלטה, זה האפסילון, כן? אז כמה אינסטנסס אני צריך? אז אני הולך לנוסחה, ואני כתוב לי שם, M צריך להיות גדול, מספר האינסטנסס צריך להיות גדול, 1 חלקי אפסילון, זה 1 חלקי עשירי. לן של גודל המרחב ההיפותזות, ועוד לן של 1 חלקי הטעות שאני מרשה, זה 1 מינוס ה-95%, כן? אז זה 0.0.05. כמה זה יוצא? זה יוצא 10, זה 11 וזה 3. סך הכל 10 כפול 14 בערך, לא מדויק בערך, 140 אינסטנסס. כלומר, בשביל להגיע לזה שאני יודע עם 95% הסתברות שהטעות שלי היא קטנה מ10%, אני צריך 140 אינסטנסס. תחת ההנחה שיש לי consistent learner, אבל הרגע הראיתי לכם שיש consistent learner. אז זהו, אז אני בשביל להגיע לכזה דבר, אני צריך 140 אינסטנסס. כמה אינסטנסס סך הכל יש לי? יש לי 10 פיצ'ר, כל אחד מהם בינארי. אז כמה זה? 2 בעשירית, 1024. אז יש לי 1024 אינסטנסס, מתוכם אני צריך 140 בשביל להגיע לוודאות המסוימת הזאת. זהו, אז יש לי פה כבר, שמתי יד, אז אם יש לי פחות מזה, כנראה שאני צריך, אני אגיע לוודאות יותר נמוכה. אם אני רוצה ודאות כזאת, אני צריך את זה. אם אני רוצה ודאות יותר גבוהה, או לחילופין אני רוצה טעות יותר קטנה, אז עוד פעם, אני צריך יותר אינסטנסס, וכן הלאה וכן הלאה. אז זה הרעיון של probably approximately correct, וכמו שאתם רואים, שזה, כן, במציאות, וכאילו במה שיכול לעזור לנו, אנחנו ממש יכולים להגיד, אוקיי, כמה אינסטנסס אנחנו צריכים מצד אחד, או מצד שני, אם יש לי איזשהו מספר אינסטנסס, אז אני יכול להגיד, אוקיי, בהסתברות כזאת, מה הוודאות לטעות האמיתית? ותשימו לב שמה שקרה פה זה הפכנו את הטעות על הטריינינג סט לטעות אמיתית. פתאום יש לנו יחס בין הטעות על עכשיו, בסדר, הטעות על הטריינינג סט במקרה הזה הייתה 0, אבל בעצם אני אומר, אם אני מצליח להגיע לטעות 0 על הטריינינג סט, אז בעצם מה הטעות האמיתית על כל העולם שאני אפילו לא ראיתי אותו. יש לזה חוזק מאוד גדול, כן. אבל כמה באמת עובדים את זה במציאות? כי זה רק, כמו שאמרת קודם, זה תחת ההנחה... הרבה מאוד תיאוריה, תכף תראה איך זה מתקדם, לאט לאט, בסדר? אז קודם כל בואו סוף סוף נגדיר מה זה Pack Learnable. Pack Learnable זה probably approximately correct learnable. Pack Learnable, אז יש לי קלאס C של target concept, ויש לי set of instances X, שכל הפיצ'ר, גודל הפיצ'ר שלהם זה N, ויש לי איזה learner, שזה אלגוריתם למידה, ואני משתמש ב-hypothesis space H, כלשהו. זה כללי ביותר, כן? זה לא, אני נתתי דוגמה לפני רגע, עכשיו אנחנו מדברים על ההגדרה הכללית. אנחנו אומרים שהקונספט C
הוא pack learnable, כלומר אפשר ללמוד אותו בצורה probably approximately correct, על ידי L, כשאני משתמש במרחב H, אם, כן, כי אני צריך להגדיר את הכל, אין מה לעשות. זה המרחב H, זה ה-learner L, וזה C, הקונספט C. אז אתם זוכרים שיכולים להיות לי כל מיני דברים, יכול להיות ש-C נמצא בתוך H, יכול להיות ש-C לא נמצא בתוך H, כל מיני דברים יכולים להיות, לכן הפרדנו אותם. אבל זה מדבר על כל האפשרויות. אז הוא pack learnable אם לכל distribution D over X, כן? אז עוד פעם, אנחנו גם כן הנחנו כאילו מאחורי הקלעים שאנחנו הוצאנו את הטריינינג סט שלנו בצורה רנדומלית מתוך הדאטה האמיתית. אז יש פה גם עניין של distribution, ואני בוחר את האפסילון ואת הדלטה שלי, והאפסילון והדלטות, כמו שאתם זוכרים, האפסילון אומר לי מה? את הטעות, והדלטה אומר לי את ההסתברות לטעות. ואז אני בעצם, את שניהם הם צריכים להיות קטנים מחצי, אחרת זה לא הגיוני, כן? אני אקח את האחד מינוס שלהם. אז learner L, עם הסתברות לפחות 1 מינוס דלטה, כמו שאמרתי לכם, הסתברות גבוהה, כי אני רוצה 1 מינוס דלטה. output ההיפותסיס בתוך המרחב ההסתברות, היפותזה בתוך המרחב ההסתברות, היפותזות, כי זה המרחב ההיפותזות שיש לי. כך שהארור, ושימו לב, מדובר פה על הארור האמיתי, לא על הארור על הטריינינג סט, הארור האמיתי על הדאטה עם הדיסטריביושן הזה של ההיפותזה הזאת, הטעות שלו קטן מאפסילון, ופה נכנס מדעי המחשב. בזמן שהוא פולינומיאלי ב-1 חלקי אפסילון, 1 חלקי דלטה, n, שזה גודל מספר הפיצ'ר, וגודל ה-size of a concept space. אבל לא רוב ה-concept space יהיה כל המרחב. אז בסופו של דבר, כאילו, קודם כל, מה אתם לא רואים פה? איזה סימן שהשתמשתי קודם והוא נעלם לי פה? איזה אות? M. M כאילו נעלם. אז רגע, אמרתי שהדבר הכי חשוב זה מספר, אבל איפה M חבוי? פה, כי זה פולינומיאלי. אם M עצמו בעצם הוא לא יהיה פולינומיאלי, או יהיה מאוד מאוד גדול, אז הקונספט שלי לא יהיה pack learnable. אז בעצם, אם אנחנו יכולים להגיע למצב שבו גם המספר האינסטנסס שלי הוא מאוד מאוד גדול, לא פולינומיאלי, אז הקונספט שלי יהיה לא pack learnable. ולכן בעצם זה חבוי פה בתוך הדבר הזה. כן, כי אני בשביל להגיע ל-M instances, אני צריך עם ה-M עצמו, מספר האינסטנסס זה גודל הטריינינג סט. אם גודל הטריינינג סט הוא לא פולינומיאלי, אז ברור שאני צריך לעבור על כל הטריינינג סט בשביל ללמוד. אז בפרט, הקונספט שלי הוא לא יהיה pack learnable. כן? עכשיו, שנייה, בואו ניקח את הדוגמה הקודמת. הדוגמה הקודמת שלי, אם יש לי מרחב היפותזה סופי, והקונספט שלי הוא בתוך מרחב ההיפותזות, שזה בדיוק הדוגמה שאמרתי קודם, אז בעצם אני צריך 3 דברים בשביל להוכיח שהקונספט שלי הוא pack learnable. אני צריך קודם כל למצוא או להגדיר consistent learner, לפי מה שהראיתי לכם לפני רגע. ואז אני משתמש בבאונדס שהראיתי, כן, בגבול העליון, ואני בודק אם הסמפל קומפלקסיטי הוא פולינומיאלי. אם אני מוצא שאני צריך מספר פולינומיאלי של דוגמאות, אז יופי, זה אומר שהדברים הם pack learnable, חוץ מעוד דבר אחד קטן, ופה עוד פעם נכנס מדעי המחשב. האלגוריתם שלי עצמו, consistent learner, מה הוא צריך להיות? הוא גם צריך להיות פולינומיאלי, כן? כל שורה וכל שלב באלגוריתם, אם פתאום יש לי איזשהו שלב שהוא אקספוננציאלי, כי צריך לעשות משהו, לא יודע, חשב איזה משהו אקספוננציאלי, אז עוד פעם הלכנו, הקונספט הוא לא pack learnable. אז בעצם יש פה שילוב של 3 הדברים. מצד אחד אפסילון ודלטה שאומרים לי גודל הטעות וההסתברות, ומצד שני אני רוצה שהדברים יהיו פולינומיאליים, כי אם זה לא פולינומיאלי אז בעצם אי אפשר בכלל לחשב את זה ולכן זה לא מעניין. אז לכן קונספט הוא pack learnable אם מתקיימים כל הדברים האלה. ובמקרה שלנו, במקרה של disjunction of Boolean literal, יש לנו consistent learner, הראינו את האלגוריתם. לא הוכחנו שהוא קונסיסטנטי, אבל אני חושב שאתם יכולים אפילו בעצמכם לחשוב על הוכחה. באינדוקציה למשל. The sample complexity ראינו שהוא פולינומיאלי. מה אמרנו? ש-M גדול מ-1 חלקי אפסילון, לן, או בואו נסתכל על פה, כן? אז הוא פולינומיאלי באפסילון, בגודל H ובגודל... אז
בעצם יצא לנו שזה כאן, אם אני פותח את זה ומציב, אז יוצא לי פה ln של 3 בגובה n, 3 בגובה n זה גודל מרחב ההיפותזות, אז n נופל למטה, יוצא לי n חלקי אפסילון ln של 3. ובעצם, כמו שאתם רואים, אין פה שום דבר אקספוננציאלי, הכל הוא פולינומיאלי. אז ושימו לב שפולינומיאלי, אני מזכיר לכם עוד פעם, ב-1 חלקי אפסילון, 1 חלקי דלטה, כן? זה מה שחשוב. אז הנה, בדיוק הוא פולינומיאלי ב-1 חלקי אפסילון, 1 חלקי דלטה. אז הכל פה פולינומיאלי. כל שלב ב-consistent learner שלנו, מה הוא עושה? לוקח אינסטנס ובודק אותו עם כל ההיפותזות. אז זה גם פולינומיאלי. אז אין פה שום דבר שהוא לא פולינומיאלי באלגוריתם עצמו. סיימנו. ולכן הקונספט הזה, disjunction of boolean literal, הוא pack learnable במונח הזה. לא משנה כמה פיצ'ר בוליאנים יש לי, אני יכול בעצם ללמוד אותו בצורה כזאת. זה נקרא pack learnable. עכשיו, יש כל מיני דברים שיכולים לקרות לא טוב, כן? כמו שאמרנו, מתי הוא לא pack learnable? א', אולי לא מצאנו בכלל consistent learner. או אפילו נתחיל קודם, אם הוא לא נמצא במרחב ההיפותזות שלי, תכף אנחנו נראה דוגמה. דבר שני, כל אלה יכולים להתקיים, אבל הוא לא יהיה פולינומיאלי, משהו יהיה לא פולינומיאלי, למשל מספר הדוגמאות לא יהיה פולינומיאלי, תכף אנחנו נראה דוגמה לזה. אז כל מיני דברים יכולים פה להידפק, ורק אם כל התנאים האלה מתקיימים ביחד, אז אני יודע שהקונספט שלי הוא pack learnable, ואז דרך אגב, למה זה, עכשיו שאלת אותי, מה משתמשים בזה פרקטית? פרקטית אתה אומר, אוקיי, אז כאן כדאי לי כנראה להתחיל ללמוד את הדבר הזה, כי זה משהו שאפשר ללמוד אותו. לעומת זאת, יש לי קונספט שהם כל כך מסובכים, שלא משנה, אני אפילו לא צריך לחשוב על איזה אלגוריתם שלומד איתם, כי הסיכוי שאני אלמד איתם הוא אפסי. כן, עכשיו שאלה. אני מדבר על שאתה רוצה שהגודל קבוצת הטריינינג יהיה פולינומיאלי, הכוונה ביחס ל-n? ביחס לכל, ביחס, אז אמרנו, לשלושת הדברים. הוא צריך להיות פולינומיאלי גם ב-1 חלקי אפסילון, גם ב-1 חלקי דלטה, גם ב-n וגם בסייס. הכל. שום דבר מהם לא יופיע במערכת. בחסד בדיוק. אוקיי, אז בואו ניקח דוגמה שנייה של אותו הרעיון, אני מחפש איזושהי פונקציה בוליאנית, אבל הפעם אני לא מצמצם את עצמי למרחב היפותזות שהוא disjunction. אז זה אומר שכל האופציות האפשריות קיימות, כלומר כל פונקציה בוליאנית, כמה אופציות כאלה יש לי, אם יש לי n features, אז מרחב ה-instances הוא 2 בגובה n. נכון, אמרנו את זה קודם, כן, היה לנו 10 features, כמה instances יש לי? 2 בעשירית, שזה היה 1024. זה מרחב ה-instances. מה מרחב ההיפותזות? מרחב ההיפותזות, אני מזכיר, זה כל הדיכוטומיות. כלומר, כולם true ואף אחד false. אחד true וכל השאר false. עוד אחד true וכל השאר false. עוד אחד true וכל השאר. 2 true וכל השאר. כל הדיכוטומיות האפשריות. כמה כאלה יש? 2 בחזקת גודל מרחב ההיפותזות. שזה 2 בחזקת 2 בחזקת n. 2 בחזקת 2 בחזקת n. אוקיי. עכשיו אני מסתכל על החסם שהיה לי קודם, אותו חסם שהיה קודם. זה 1 חלקי אפסילון. לן גודל של h ועוד לן גודל 1 חלקי דלטה. שני אלה אין לי בעיה איתם, נשארו אותו דבר כמו קודם. איפה הבעיה שלי נוצרת? כאן. עכשיו מרחב ההיפותזות זה 2 בחזקת 2 בחזקת n. ועכשיו הלן מוריד לי רק 2 1, ואז נשאר לי ש-m צריך להיות גדול מ-2 בחזקת n. אכלתי אותה. כלומר עכשיו אני לא יכול, הקונספט הזה, קונספט כללי כלשהו, שהוא במרחב מאוד פשוט, אני מזכיר לכם, כל מה שמדברים פה זה על features בוליאנים, או 0 או 1, ופונקציה בוליאנית, או 0 או 1. כבר במרחב כזה, אם אני לא משתמש בשום bias, להכניס את הקונספט שלי ל-disjunction of literal, זה בעצם להגיד bias. אני אומר, אני מאמין שהקונספט שלי הוא זה. וגם אני אמרתי שהוא בתוך מרחב ההיפותזות שלי, אז זה אומר שאני חושב שהקונספט שלי הוא באמת כזה. זה בדיוק bias. זה בדיוק bias. ואם אני לא משתמש בשום bias, ואני אומר, בוא, אני מאמין שזה כל פונקציה אפשרית שיכולה להיות, אכלתי אותה, אני כבר לא יכול ללמוד את זה בצורה של pack. אני צריך בעצם מספר instances שהוא אקספוננציאלי במספר הפיצ'רס שלי. אקספוננציאלי, כלומר, יש לי 2 בחזקת 10, אז בקיצור, לא שווה לי בכלל להתחיל ללמוד. אתה מבין אז איפה זה נכנס? ופה זה בדיוק מפריע לי העניין של המציאות, שאתה
חייב להניח שהקונספט נמצא במרחב ההיפותזות שאתה עכשיו חוקר. ורק אז הנוסחה הזאת נכונה. לא, הנוסחה נכונה. זה נכון. זה נכון. זה נכון תמיד. הנוסחה הקודמת היא נכונה רק בהנחה. לא הנוסחה, עוד פעם, ה-Pack-Learnability, אבל שנייה, תן לי להמשיך. עוד רגע אנחנו נראה, Agnostic Learner, if we assume that there is not in H. בסדר? לא, יש לנו עוד. לא סיימנו את השיעור. אבל אני מקווה שזה כן נותן לכם איזושהי אינטואיציה לכמה חזק הקונספט הזה, וכמה בעצם הצליחו, ה-Pack-Learner הוא קיבל גם את טיורינג אמרו, אז בעצם הקונספט הזה יצר סדר כביכול קצת ב-learning, מה שקודם היה כזה, אוקיי, ירו באפלה, אמרו, אוקיי, בואו ננסה, לא ננסה, נעשה. עכשיו, יש ממש כלים כדי לבדוק את הדברים. טוב, אגנוסטיק לרנר, מה זה אגנוסטיק? אגנוסטי זה דבר שלא אכפת לו. מה זה לא אכפת לו? הוא אומר, אוקיי, אני לא יודע, כן נמצא בתוך ההיפותזה שלי, לא נמצא בתוך מרחב ההיפותזה שלי, לא יודע. עדיין אני בוחר איזשהו מרחב היפותזת כלשהו, ואוקיי, אני לא מניח שהטארגט קונספט הוא בתוך H. אז זה אומר בפרט, כמו שאמרנו קודם, שגם הלרנר שלי לא יכול להיות קונסיסטנטי תמיד. אולי הוא כן, אבל אולי הוא לא. ואני לא יכול להניח שהוא כן. ולכן אני כבר גם זורק את העניין של consistent learner, לא מעניין אותי. אני מוציא איזה learner הכי טוב שאתם מוצאים. איזה אלגוריתם שאתם מוצאים, support vector machine, לא יודע, מה שאתם רוצים, neural network שלא למדנו, אבל מה שאתם רוצים. אני מגדיר את H כוכב, את ההיפותזה עם המינימום true error. ההיפותזה עם המינימום true error, לא יודע מה היא, אבל היא איפשהו שם קיימת בעולם. היא לא חייבת להיות 0. אמרנו, למה היא לא 0? למה אני לא יכול להגיד שהיא 0? כי הקונספט שלי יכול להיות לא במרחב ההיפותזות, אז יכול להיות שתמיד יהיה לי איזושהי טעות. בסדר, אז בואו נבחר את ה-H כוכב שהוא המינימלי. אגנוסטיק לרנר מוציא היפותזה שיש לה מינימום טריינינג אירור, שזה הגיוני, כן? זה מה שאנחנו תמיד מנסים לעשות, not necessarily 0, עוד פעם מאותה תשובה, בתור estimation ל-H. נכון, אנחנו עושים איזושהי אסטימציה, אני מוציא את ההיפותזה הכי טובה שאני יכול על הטריינינג סט שלי, וזה, אני אומר, אסטימציה ל-H כוכב, שזה ההיפותזה שהיא הכי טובה שיכולה להיות בכלל במרחב ההיפותזות שלי. עכשיו, כל מה שאני עושה זה עוד פעם, אני רוצה לבדוק את ההבדל ביניהם. כמה טעות יכולה להיות בזה וכמה טעות יכולה להיות בזה. כי זה מה שחשוב לי. אני יכול למדוד רק טעות על ה-H שלי, ההיפותזה שלי, וזה הטעות שבאמת מעניינת אותי, ההבדל בין זה לזה. עוד פעם, שימו לב שזה מה שמעניין, ההבדל בין H כוכב לבין ה-H שאני בחרתי. בגלל שה-H שאני בחרתי זה מה שהלרנר עושה, וה-H כוכב זה הטעות הכי טובה שיכולה להיות. אז בעצם אנחנו במצב של estimation, הערכה. רגע, את לא הבנתי מה הקשר ביניהם, אחד מדבר על טעות אמיתית ואחד מדבר על טעות טריינינג. נכון. אז מה הקשר ביניהם? מה אתה משווה ביניהם? אז מה שאני רוצה, אני בדיוק, זה מה שמעניין אותי, ההבדל ביניהם. נכון? איזה הבדל? הבדל של איזה? של הטעות. איזה טעות? כל אחד מהם יש לו טעות. הטריינינג אירור. אבל לא, לכל אחד מהם יש טעות, נכון? הטעות, בשני המקרים זה הטעות האמיתית. אבל באחד מהם, זה הטעות האמיתית המינימלית, זה H כוכב, ואחד מהם זה הטעות שאני מוציא. כן, אני מוציא איזו היפותזה, יש לה איזה טעות, נכון? אז אני רוצה לדעת מה ההבדל. בשני המקרים זה הטעות האמיתית. האמיתית, ברור, בשני המקרים זה הטעות האמיתית. אוקיי, אז במקרה הזה אנחנו בעצם מדברים, עכשיו, שים לב שאת הטעות האמיתית אני לא יכול למדוד, נכון? אני לא יכול למדוד את הטעות האמיתית. מה אני כן יכול למדוד? אני יכול למדוד את הטעות על הטריינינג, נכון? אז לכן, אני בתור מי שמריץ את האלגוריתם, אני משתמש בטעות של הטריינינג בתור estimation, בתור הערכה לטעות האמיתית של H כוכב. ואז בעצם אנחנו עוברים לסטטיסטיקה. למה סטטיסטיקה? בעצם הטריינינג זה בעצם הטעות הממוצעת של הטריינינג סט, שזה כמו תמיד אמרנו, נכון? הלרנר מוציא איזשהו H tag שיש לו את ה-best average error בתור estimation ל-true error, נכון? אז בעצם אני יכול להשתמש במה שקרוי Chernoff bound. עוד פעם, אני לא הולך ללמד אתכם סטטיסטיקה, אבל יש איזשהו משפט בסטטיסטיקה שאומר, אם אני מסתכל על ממוצע של טעויות, אז אני אומר, הממוצע של הטעויות גדול או שווה מה-estimation האמיתי
ועוד אפסילון בהסתברות מסוימת. כן, ההסתברות, עוד פעם אני אגיד את זה הפוך, ההסתברות שהאסטימטור שלי, שהערכה שלי גדולה מהדבר שעליו אני מנסה לעשות אסטימציה ועוד אפסילון, שזה המרווח, תמיד יהיה גדול או קטן שווה מ-E בחזקת מינוס 2M אפסילון בריבוע. ש-M זה מספר הדברים שאני עושה עליהם average. ובמקרה שלנו זה אותו M. M זה יהיה מספר ה-instances בטריינינג סט. כי הטעות של הטריינינג ארור זה ממוצע של כל הטעויות של הטריינינג סט. אז בעצם יש לנו פה איזשהו אי שוויון שהוא דומה לאי שוויון הקודם שהיה לנו. יש לנו איזה upper bound על הטעות האמיתית בהינתן איזשהו משהו על הטריינינג סט. ובעצם אני מתרגם את מה שכתוב פה לפה. זה הטעות של H tag, הטעות שאני מודד על הטריינינג סט. זה הטעות של H כוכב, שזה הטעות האמיתית כביכול. ואני אומר שההפרש ביניהם גדול או שווה מאפסילון, ההסתברות שההפרש ביניהם גדול שווה מאפסילון, קטן או שווה מהחסם הזה. E במינוס 2M אפסילון בריבוע. ואם אני עוד פעם הופך את זה, מה זה הופך? אני מסתכל על ה-M, אז אני אומר עוד פעם, אני רוצה, זה ה-second bound on sample size. בעצם קודם היה bound ראשון, זה ה-bound השני. ה-bound השני אומר שבעצם, אם אני רוצה, ואני עושה את אותו טריק, אם אני רוצה שההסתברות לטעות תהיה קטנה מאיזשהו דלטה, אז אני צריך לבחור M שהוא גדול, ועוד פעם אני הופך את זה. עכשיו שימו לב שקודם היה לנו E בחזקת M אפסילון, ופה זה 2 אפסילון בריבוע. בסך הכל כל השאר נשאר אותו דבר, ולכן אני מפריד את זה. לן של H היה לנו גם קודם אותו דבר, לן של 1 חלקי דלטה. עוד פעם אני מזכיר לכם, דלטה זה ההסתברות, כן, שאני רוצה. אני רוצה בסרטנטי, בהסתברות מסוימת שהדבר הזה יהיה נכון. אז זה ההסתברות. מה השתנה? הטעות פה. פה קודם היינו תלויים באפסילון, ועכשיו אנחנו תלויים באפסילון בריבוע, שזה מצב יותר גבוה, בגלל שאנחנו יודעים פחות. אנחנו לא יודעים שהקונספט נמצא במרחב שלנו, אנחנו יודעים פחות. אז עכשיו ה-M תלוי ב1 חלקי אפסילון בריבוע, כמו שאמרנו, mainly due to replacing the counter example with an average. אז יש לנו פה באונד שני על ההסתברות, וזה בעצם אומר שהמצב הוא יותר גרוע, אבל לא כל כך נורא. כן? גם פה אני יכול לספור. אז סיכום של מה שהיה לנו קודם. מרחב היפותזות סופי. כן? אם הקונספט נמצא במרחב ההיפותזות, אז זה היה לנו את הבאונד הזה, על ידי זה שספרנו את מספר ההיפותזות, האפסילון בן, ואז בעצם יש שתי אופציות. אם זה מרחב היפותזות פולינומיאלי, כן, H הוא פולינומיאלי, אז זה סבבה, כי אז הכל נשאר פולינומיאלי. אם מרחב ההיפותזות הוא לא פולינומיאלי, אז אכלתי אותה, בגלל שאז אני כבר לא יכול ללמוד. זה לא פאקלר. אם הקונספט לא נמצא במרחב ההיפותזות, אז אני כבר לא יכול להשתמש בבאונד ההוא, אני משתמש בבאונד של צ'רמוף, ואז בעצם יש לי את אותו הדבר, רק שזה 1 חלקי אפסילון בריבוע. וזה אומר שאני צריך יותר דוגמאות בשביל להגיע לאותה ודאות כמו שהיה לי קודם. אז זה בעצם עד עכשיו finite hypothesis space. אבל כמו שאמרנו, הדברים הבאמת מעניינים נמצאים במרחב ההיפותזות אינפיניט, נכון? מה זה אינפיניט? למשל רגרסיה, כל הפונקציות האפשריות. למשל, אם יש לי אינסטנסס עם פיצ'רס רציפים, לא רק עם דברים בדידים בפיצ'ר, כן? אז זה כבר הופך למרחב היפותזות שהוא אינסופי. ואז אני בבעיה, כי אז איפה הבעיה? אתם רואים פה, אני מדבר על H, כן, ועל H פה, ולמרות שזה אפילו היה מאוד נורא קרוד, הרי אני החלפתי את גודל מספר האפסילון בהיפותזיס בגודל כל המרחב. אבל עדיין הייתי יכול לספור את גודל המרחב. אז פה יש לנו בעיה. אז מה קורה אם יש לנו infinite hypothesis space? פה אנחנו נכנסים לתחום האמיתי, שבעצם המציאו את פאקלר מוביליטי, וזה מה שנקרא VC Dimension, ופניק צ'רבננקיס, שאלה שני אנשים שהמציאו את המושג הזה, ולכבודם קוראים לזה VC Dimension, והמושג הזה, VC Dimension, הוא כאילו נראה נורא מסובך להבין אותו, אבל באמת אני חושב שאם
תחשבו על זה בצורה הגיונית, ולאט לאט, אז זה לא כל כך מסובך. ו-F, בשביל מה הוא נועד? קודם כל מוטיבציה, בשביל מה הוא נועד? הוא נועד בדיוק בשביל להחליף את זה, את ה-H פה ואת ה-H פה. כי אם מרחב ההיפותזות הוא אינסופי, אז אני עדיין צריך איכשהו לספור או להבין עד כמה הוא מסובך. אם הוא מאוד מסובך, מה זה? כמו שאמרנו, מרחב ההיפותזות שמכיל את כל הפונקציות הבריליאניות האפשריות. אז היה לי 2 בגובה X, כן? אז הוא מאוד מאוד מסובך. מרחב ההיפותזות מאוד מסובך, אין מה לעשות, אז אני צריך הרבה טריינינג אקזמפלס. זה היה שם. אבל אם אני במרחב אינסופי, אני לא יכול לספור אותם, אני לא יכול להגיד, אוקיי, יש לי הרבה היפותזות. מה הרבה? אין סוף, יש לי תמיד אין סוף היפותזות. אז מה זה? טוב, נכון שיש אין סוף, יש סוף יותר גדול וכן הלאה, אבל בכל מקרה זה אין סוף, אז אני לא יכול להציב פה שום דבר. אני לא יכול להגיד כמה אינסטנסס אני באמת צריך בשביל ללמוד את מרחב ההיפותזות הזה. ואז הטריק הוא לקחת ולשים פה במקום את זה, לשים את ה-VC dimension, את המימד של מרחב ההיפותזות, שמודד עד כמה הוא מסובך. וזה נקרא בדיוק VC dimension. אז VC dimension זה מדד, זה לא באמת הממד של המרחב, אלא זה בעצם מדד שאומר עד כמה המרחב מסובך או לא מסובך. וזה מעניין, איך אפשר למדוד מה המרחב מסובך או לא מסובך. אני חושב שזה... אני חושב שזה מאוד יפה, אבל בואו נראה. אז בואו נתחיל בהוכחה מאוד פשוטה, הגדרה מאוד פשוטה. מה זה נקרא? shattering. shattering זה לנפץ. אני מנפץ. אז אנחנו אומרים, דיכוטומיה. קודם כל אתם רואים שאני כל הזמן מתייחס לדברים פשוטים, דיכוטומיות. כן? או יכול להיות גם קונספטים שיש להם מולטי-קלאס, דברים כאלה, אבל בואו נשאר בדברים הפשוטים. דיכוטומיה. אני אומר שדיכוטומיה של קבוצה S, זה כמו שאתם יודעים, החלוקה של S לשני דברים. עכשיו יש לי סט של אינסטנסס, ואני אומר שהסט הזה הוא מנופץ על ידי מרחב היפותזות H, shattered by hypothesis space H, אם לכל דיכוטומיה של S יש היפותזה בתוך H. עכשיו זה, שוב, נראה הגיוני למה שעשינו קודם. אתם זוכרים שאמרנו, עברנו ממרחב כל הפונקציות הבוליאניות, סליחה, מרחב הדיסג'נקשן למרחב כל הפונקציות הבוליאניות. מרחב כל הפונקציות הבוליאניות יש לו יותר עוצמה, יותר חוזק, יותר יכולת ביטוי, ברור, כי יש לו הרבה יותר דיכוטומיות אפשריות. אז זה בדיוק הנקודה כאן. אנחנו מנסים למדוד מה העוצמה של H, על ידי זה שאנחנו לוקחים קבוצה S ואנחנו בודקים האם כל קונספט, כל דיכוטומיה ב-S אני יכול לייצג על ידי היפותזה בתוך H. אם כן, אם אני יכול לעשות כל קונספט, כל דבר כזה, אז אני אומר שאני מנפץ את הקבוצה הזאת. דוגמה ויזואלית מאוד מאוד פשוטה. יש לי 3 אינסטנסס. הנה, 3 נקודות, 1, 2, 3. מה עם כל הדיכוטומיות האפשריות? אז אתם רואים, או שזה חיובי ושני אלה שליליים, או שזה חיובי ושני אלה שליליים, או שזה חיובי ושני אלה שליליים, או שאף אחד מהם לא חיובי, או שכולם חיוביים, או ששניים חיוביים וזה שלילי, שניים. בקיצור, כל ההיפותזות, כל הדיכוטומיות האפשריות. מה שאתם רואים כאן זה שבעזרת עיגולים, אליפסות, לא יודע איך אתם רוצים לקרוא לזה, אני יכול לנפץ את 3 האינסטנסס האלה. למה? מה זה מרחב ההיפותזות שלי? מרחב ההיפותזות שלי זה אליפסות, בסדר? ו3 האינסטנסס האלה יושבים לי במרחב R2, כן? במרחב הדו-ממדי. אז הנה אתם רואים, סיירתי לכם את כל ההיפותזות האפשריות. הנה, זאת היפותזה אחת שאומרת מה? נגיד שמה שבפנים זה חיובי. אז מה זה אומר? ששלושתם שליליים. איפה ההיפותזה שאומרת ששלושתם חיוביים? הנה, זה האליפסה הגדולה הזאת. איפה ההיפותזה שאומרת ששני אלה חיוביים והוא שלילי? אז הנה, זו האליפסה הזאת. בקיצור, יש לכם פה את כל ההיפותזות האפשריות, ולכן מרחב ההיפותזות שמיוצג על ידי אליפסות בדו-ממד, יכול לנפץ קבוצה של 3 אינסטנסס בדו-ממד. בסדר? אז זה עניין הניפוץ, shattering, כן? איזו מילה מפוצצת. עכשיו, כמו שאמרתי לכם, היפותזה, מרחב היפותזות יכול לייצג כל קונספט
מעל אינסטנס ספייס X, אז הוא אומר שהוא מנפץ את האינסטנס ספייס X. כלומר, אם אני אקח כל קבוצה, כל אינסטנסס בתוך מרחב אינסטנסס, שהוא יכול להיות גם אינסופי, כן? כל דבר יכול להיות. ה-X הזה הוא לא חייב להיות סופי, הוא יכול להיות אינסופי. אבל אם אני יכול לייצג כל דיכוטומיה אפשרית, אז אני אומר ש-H מנפץ את המרחב ה-instances X, כן? עכשיו, אם זה לא נכון, ופה הנקודה, אם זה לא נכון, אם אני לא יכול לנפץ, כלומר, אני לא מצליח לייצג את כל ההיפותזות האפשריות בתוך מרחב ההיפותזות, בתוך מרחב האינסטנסס האלה, כן? עם מרחב ההיפותזות הזה, אני לא יכול לייצג את כל הדיכוטומיות האפשריות. אז עכשיו אני נותן, אני אומר, אוקיי, אז כמה אתה יכול? מה זה כמה אתה יכול? אני אומר, הסאבסט הגדול ביותר בתוך X, ש-H יכול לנפץ, זה בעצם מגדיר את ה-expressiveness, כן, את הדבר הזה. וזה ה-VC dimension. אז ה-VC dimension של מרחב היפותזות מוגדר over instance space X, הוא הגודל של הקבוצה הסופית הגדולה ביותר ש-H יכול לנפץ. כן? אני בוחר קבוצה סופית ואני מנפץ. עכשיו תשימו לב, מספיק למצוא קבוצה אחת כזאת. זה לא אומר שהוא מנפץ כל קבוצה בגודל כלשהו, בגודל נגיד 5. מספיק שאתה מוצא קבוצה אחת בגודל 5, זה ה-VC dimension. אם אתה מוצא קבוצה בגודל 6, אז ה-VC dimension הוא 6. אם אתה מוצא קבוצה בגודל 100, אז ה-VC dimension הוא בגודל 100, וכן הלאה וכן הלאה. עוד פעם, זה הבדל, זאת אומרת, זה לא שכל קבוצה בגודל 100, מספיק שתמצא אחת כזאת, סבבה. אז זה אומר שה-VC dimension של H, אני מזכיר לכם שה-VC dimension זה של מרחב ההיפותזות, והאינסטנסס זה במרחב האינסטנסס. אז אם אני יכול לנפץ כל קבוצה סופית, כל גודל של כל קבוצה סופית, אז במקרה הזה גם ה-VC dimension של H הוא אינסופי. בקיצור, אם הוא מנפץ את X, אז ה-VC dimension שלו הוא אינסופי. וכמו שאמרנו, זה איזשהו ליכולת הביטוי של מרחב ההיפותזות H. זה איזשהו מדד ליכולת הביטוי של מרחב ההיפותזות H. בואו ניקח דוגמה, שתי דוגמאות. X זה R, רציף. נכון, יש לנו פה כל הנקודות במרחב החד-ממדי. H, מרחב ההיפותזות, זה קטעים פתוחים. קטע בין A ל-B. קטעים פתוחים רציפים, A ל-B. אז אני טוען שה-VC dimension של מרחב ההיפותזות הזה מעל X הוא גדול שווה מ-2. גדול שווה מ-2. למה? קודם כל ברור שהוא גדול שווה מ-1. כן, תיקחו נקודה, שימו מסביב קטע, זה בפנים, ושימו מחוץ לזה קטע. אז זה מנפץ את כל האינסטנס האחד. שני אינסטנסס, יש לנו את זה ואת זה. שתי נקודות על הקו הישר. אני עכשיו בוחר את כל ההיפותזות שמייצגות את כל הדיכוטומיות. מה זה כל הדיכוטומיות? כל הדיכוטומיות זה אף אחד מהם הוא לא חיובי, או שניהם חיוביים, או זה חיובי וזה שלילי, או זה חיובי וזה שלילי. אז מה שאתם רואים פה זה כל הקטעים האפשריים. נגיד, הקטע הזה אומר ששניהם מה? חיוביים. הקטע הזה אומר ששניהם שליליים. הקטע הזה אומר שזה חיובי והוא שלילי, והקטע הזה אומר שזה חיובי וזה שלילי. אז הנה, ניפצנו את שני האינסטנסס האלה. עכשיו זה מספיק, כי מספיק לדוגמה אחת בשביל ש-VC dimension גדול שווה מ-2. סבבה? בואו נעשה, אז אם זה גדול שווה מ-2, בואו נהיה גרידי, מה נלך על 3? בואו נעשה. מספיק דוגמה אחת. רגע, אוקיי, לא נהיה גרידי, נחזור אחורה. אוקיי, למה זה מנפץ? כי עוד פעם, אני אומר, שני אינסטנסס יש לי. כמה דיכוטומיות אפשריות יש לי? בואו נכתוב אותם. יש לי או מינוס מינוס, או פלוס מינוס, או מינוס פלוס, או פלוס פלוס. זה כל הדיכוטומיות האפשריות, נכון? עכשיו, אם תשימי לב שפה בשתי הנקודות האלה, כל קו כזה בעצם מייצג לי קטע, נכון? עכשיו, כל קו כזה הוא היפותזה. והוא מייצג את אחד מהדברים האלה. בואו ניקח למשל את זה. זה אומר שזה חיובי, והוא שלילי, כי הוא מחוץ לקטע. לא, את זה אמרתי, פשוט איפה הניפוץ פה. אם אני מסוגל, הרי הגדרנו מה זה לנפץ, אמרנו שאם אני מסוגל לייצג את כל הדיכוטומיות, אז זה אומר שאני מנפץ. אז פה יש לי שני אינסטנסס, אני מסוגל, זה הגדרה,
מסוגל לייצג את כל הדיכוטומיות, ניפצתי שני אינסטנסס. אז זה מצד אחד, הגדרה של ניפוץ. מצד שני, אמרנו שההגדרה של VC Dimension אומר שאם אתה מוצא קבוצה בגודל K, ואתה יכול לנפץ אותה, אז ה-VC Dimension הוא לפחות K. למה? כי אם מצאת, ה-VC Dimension אומר שהקבוצה הכי גדולה שאתה יכול לנפץ. אז מצאתי 2, אז הוא גדול שווה מ2. אז עכשיו אני חוזר להיות גרידי ואני אומר, אוקיי, הלך לי ב2, אולי נעשה 3. 3, הנה יש לי x1, x2, x3. למה אני לא יכול לנפץ את זה עם קטע פתוח? אז אתה לא יכול לעשות את זה x3 חיובי ו-x2 בדיוק. אם נגיד כל דבר שאני בוחר ש-x1 ו-x3 הם סימן מסוים, נגיד חיובי, ו-x2 הוא שלילי, אז אני חייב בקטע לכלול גם את x1 וגם את x2, ואז 0, מה לעשות? זה קטע פתוח, אבל הוא רציף, ואז x2 גם חייב להיות בתוך הקטע. אז x2 חייב להיות גם כן אותו דבר כמו x1 ו-x3 במצב הזה. ולכן אני לא יכול לנפץ בעצם היפותזה שלדוגמה ש-x1 הוא חיובי, x3 הוא חיובי ו-x2 הוא שלילי. אין קטע שיכול לנפץ. אז זה אומר, וזה נכון לכל 3 נקודות. כן? היה מספיק לי למצוא 3 נקודות שלישייה אחת, אבל 0 כל שלישייה שאני אנסה, תמיד יהיה לי את הבעיה הזאת. אז לכן אני לא יכול לנפץ 3 נקודות, ולכן ה-VC Dimension של H מעל R זה 2. כן. אתה יכול רגע לחזור רעיונית על ההגדרה של לנפץ? לנפץ? כן. אז שוב, לנפץ אומר שאני בעצם יכול בעזרת מרחב ההיפותזות שלי לייצג את כל הדיכוטומיות האפשריות. או הדוגמה כאן, זה כל הדיכוטומיות האפשריות ב2. אז למה עם 3 לא יכולנו? מה הכוונה? איפה עם 3? למה עכשיו, לפני רגע, 3 נקודות? אז כי אני מצאתי דיכוטומיה אפשרית, הדיכוטומיה האפשרית היא זאת. זה x1 זה פלוס, x2 זה מינוס, ו-x3 זה פלוס. זה דיכוטומיה? של 3 האלה. עכשיו תתני לי קטע שיכול לייצג את הדבר הזה. כל קטע שייצג צריך להכיל את x1, והוא צריך להכיל גם את x3, אבל כל מה שבפנים זה חיובי. אז אתה לא יכול, יש לך רק קטע אחד. אז אתה לא יכול להכיל, אז x2 חייב להיות גם חיובי. אז לנפץ זה אם הייתי יכולה לעשות קטע ש... נגיד, בוא ניקח 2 קטעים. נגיד מרחב ההיפותזות שלי היה 2 קטעים, לא קטע אחד. אז הייתי יכול, אז הייתי משתמש פה, אז הייתי יכול לנפץ בעצם, והייתי יכול לשם אותם באיפה שאני רוצה את הקטעים, והייתי יכול לנפץ 3. דרך אגב, אז מי מגדיר את המספר קטעים האלה? איפה זה מוגדר על H, מרחב ההיפותזות, זה קטע בתוכה. זה מרחב ההיפותזות. אוקיי, סבבה, זה דוגמה אחת. דוגמה שנייה, x2 זה r בריבוע, ו-h זה half space. מה זה half space? זה קו ישר, לינארי, צד אחד זה חיובי, צד שני זה שלילי. מה זה מזכיר לכם? פרספטרון. h יכול לנפץ כל 2 נקודות. ברור לכם, נכון? זה פלוס, זה מינוס, זה עוד פעם. אני שם את הקו או באמצע ביניהם, ואז אני יכול להפריד, להחליט שזה חיובי, זה שלילי, זה שלילי, זה חיובי, או שאני שם אותם בצד אחד שלהם או בצד שני שלהם. אז ברור שאני יכול לנפץ 2. אז עוד פעם, בוא נהיה גרידי. מה עם 3? 3 אני יכול? 3 נקודות במרחב. עכשיו שימו לב. כל עוד הם לא על קו ישר אחד. יפה. כל עוד הם לא על קו ישר אחד, אבל מה אמרנו? מספיק שאתה מוצא לי 3 נקודות בודדות. שאני יכול לנפץ אותן, זה מספיק לי. לא צריך כל 3 נקודות. ולכן אני בוחר 3 שיושבים במשולש. עכשיו, שם קו בין 1 ל-2. שם קו פה בין 1 ל-2, שם קו פה בין 1 ל-2, וכן הלאה וכן הלאה. בקיצור, אני יכול לנפץ את כל הדיכוטומיות האפשריות. הנה הדוגמה. כמה כאלה יש לי? כמה דיכוטומיות יש לי עם 3 נקודות? 2 בחזקת 3, 8 דיכוטומיות. מה שיש לכם פה זה 4 קווים, אבל כל קו אני יכול להתייחס אליו או בתור זה הצד החיובי וזה הצד השלילי, או בתור זה הצד החיובי וזה הצד השלילי. אז לכן יש פה רק 4 קווים. ומה שאתם רואים פה זה בדיוק כל הניפוץ, כן? הניפוץ של 3 הנקודות האלה, כן? סליחה, נגיד פה 1, 0, 1 זה אומר שזה חיובי, זה חיובי וזה שלילי. אז זה 1, 0, 1. זה הקו שמפריד ביניהם. נגיד 0, 0, 0, 3 שליליים, כן? אז זה הצד החיובי וזה הצד השלילי. וכן הלאה וכן הלאה. אז יש פה את כל הדיכוטומיות האפשריות, ניפצתי 3,
VC dimension, מה? פחות שווה. יפה. קטן, שווה, סליחה, יכול להיות גדול שווה משלוש. טוב, מה עם 4? אני לא הולך אחורה. למה לא? איך קראנו לבעיית ה4? בעיית הקסור. אתם זוכרים? 4 נקודות, פלוס, מינוס, מינוס, פלוס. כן? כל 4 נקודות שתשים, גם שהן יושבות על קו ישר אחד, כן? גם שהן יושבות על קו ישר. לא משנה איזה 4 נקודות שאתם לא תבחרו, כן? אין שום דרך לשים פה קו שיפריד בין החיוביים לבין השליליים. קו אחד בלבד. כן? זה היה בעיית הקסור עם הפרספטרון, ושם התחלנו, בתחילת הדרך. ולכן אני יודע שה-VC dimension גדול שווה מ3, קטן מ4, ולכן הוא שווה 3. את זה אפשר להרחיב, כן? בעצם ה-VC dimension של פרספטרון במרחב Rn זה R פלוס 1, כן? בדו-ממד זה 3, בתלת ממד מישור זה 4, ב5 ממדים זה 6, וכן הלאה וכן הלאה, כן? זה ה-VC dimension של פרספטרון. להסביר את המשמעות שאתה אומר VC שווה 3? מה אתה אומר? אמרנו, לפי הגדרה, מה ההגדרה? VC dimension, ההגדרה זה הגודל של הקבוצה הסופית הגדולה ביותר מתוך X שאני יכול לנפץ. זה לפי הגדרה. אז איפה פה אני רואה שזה 3? איפה? כאן? לא, כאן את לא רואה שזה 3. פה את רואה שזה 3. כאן את רואה שזה 3 כי יש לי 3 נקודות, ואני מראה לך שבעזרת קו אני יכול לנפץ, כלומר לייצג את כל הדיכוטומיות האפשריות של 3 נקודות. אז הנה כל הדיכוטומיות שיש לי 3 נקודות, אני יכול לייצג בעזרת קווים. ויש פה, למרות שיש פה 4 קווים, יש פה 8 קווים באמת. כי כל קו אני יכול להתייחס אליו, אמרתי, או בתור חיובי בצד הזה, או בתור חיובי בצד הזה. אז יש פה 8 היפותזות, והן מייצגות את כל הדיכוטומיות האפשריות של 3 נקודות, ולכן, בגלל שזה 3 נקודות, VC dimension גדול או שווה מ3. גדול או שווה מ3. אולי 4, אבל 4 אמרנו, הנה, 4 תמיד יש את הדוגמה הזאת, המעצבנת, שאותה אני לא יכול להפריד בעזרת קו. עכשיו, לא מספיק שאני מראה לך את זה, כי זה רק דוגמה אחת, ואני אמרתי שאתם תמצאי לי איזושהי דוגמה עם 4 נקודות, אבל כל 4 נקודות את יכולה לסדר אותם ככה, שאי אפשר יהיה להפריד אותם בעזרת קו אחד. אם הם לא יושבים על קו ישר, אז זה נראה ככה, אם הם כן יושבים על קו ישר, אז זה נראה ככה. בקיצור, אפשר להוכיח. ולכן זה קטן שווה מ4, גדול שווה מ6. אז זה 7. אוקיי, לפני הפסקה דבר אחד אחרון, כדי שיהיה לנו איזה חסם על ה-VC dimension, זה לא כל כך מסובך. אני טוען ש-VC dimension של כל מרחב היפותזות סופי, קטן או שווה מלוג 2 של גודל המרחב. לוג 2 של גודל המרחב. למה? אז זה די פשוט להסתכל, כי זה סתם ספירה. בואו נניח שה-VC dimension שלנו הוא D, כלשהו. D. אז זה אומר ש-H לקח D instances והצליח לנפץ אותם, נכון? כי זה עוד פעם, לפי ההגדרה. חייבים להיות D instances שאני יכול לנפץ. כמה היפותזות, כמה דיכוטומיות יש עבור D instances? 2 בחזקת D, 2 בחזקת D. אז יש 2 בחזקת D היפותזות. כלומר שב-H יש לפחות 2 בחזקת D היפותזות, כי אמרנו שהוא יכול לנפץ D instances, אז יש שם לפחות 2 בחזקת D היפותזות. ולכן 2 בחזקת D הוא קטן או שווה מגודל של H, נכון? ואז בעצם אנחנו מוצאים ש-D, שזה ה-VC dimension, הוא קטן או שווה מלוג 2 של H. כן, לוג 2 של H. זהו. אז זה אומר שהחסם העליון של ה-VC dimension זה לוג של גודל מספר היפותזות. עכשיו, מאיפה זה מגיע? למה זה חשוב? כי אני מזכיר לכם, אתם רואים פה לוג של H. לוג של H. כלומר, בעצם אנחנו פה משחקים, כן, אם זה היה יותר גדול, זה היה יותר גרוע. אבל אנחנו רואים, VC dimension נותן לי דיוק יותר גדול מאשר לוג של גודל מרחב ההיפותזות. אני בעצם יכול להגיע לחסמים שהם יותר טובים מאשר מה שהיה לי קודם, גם במרחב היפותזות סופי. ה-VC dimension נותן לי בדיוק את יכולת הביטוי של מרחב ההיפותזות, שהוא יותר נמוך מלוג של גודל מספר ההיפותזות. יכול להיות שהוא יותר נמוך. ובזה נסיים. אני לא הולך להסביר למה, אבל הנה דוגמה.
לחסם של M עם מרחב היפותזות עם VC dimension, כן? אז בסדר, יש פה כל מיני עניינים, כל מיני לוגים ו-4 ו-8 וכן הלאה, אבל בעצם אתם רואים שזה לא רחוק ממה שהיה לנו קודם. היה לנו M תלוי ב-1 חלקי אפסילון, עוד פעם אפסילון זה הדבר, הוא תלוי בלוג של, כן, הנה פה, לוג של 1 חלקי דלטה, מה שהיה לנו קודם, אותו דבר. ופה החלק הזה זה החלק החדש. במקום להשתמש בעצם בלוג של גודל המרחב, אני משתמש ב-VC dimension של מרחב ההיפותזות, כן? אז פחות או יותר יש לכם את אותו דבר פה, כן? לא משנה כרגע, זה באמת לא כך חשוב איך בדיוק הגיעו לחסם הזה, זה גם לא כך פשוט, אבל בכל מקרה, זה שוב מביא אותנו למצב שבעצם זה הרעיון. הרעיון הוא שבעצם שאנחנו משתמשים ב-VC dimension בשביל לחסום את מספר ההיפותזות שאני צריך. אז לסיכום, אם מרחב ההיפותזות הוא סופי, היה לנו או חסם כזה אם הקונספט נמצא בפנים, או חסם כזה אם הקונספט לא נמצא בפנים, ואם אני נמצא ב-infinite hypothesis space, אז אין לי ברירה, כן? VC dimension הוא טוב גם לפה. זה לא זה, היו רק, התחלתי עם זה, אבל למעשה לא משתמשים באלה, משתמשים ב-VC dimension גם במרחב סופי. אבל במרחב אינסופי אין לי ברירה, אני חייב להשתמש ב-VC dimension, ואז יש לי את החסמים על VC dimension, ויש יותר ממה שאני הראיתי לכם פה. הראיתי לכם רק אחד, אבל יש כמה כאלה, וכן הלאה. אבל בזה אנחנו נסיים היום, כי זה מספיק. היום אני מתכוון, היום בקטע של עד ההפסקה. באיזה נוסחה אתה מציב את זה? זאת. זאת הנוסחה שהיינו מקודם? זאת. לא, זה לא אותה נוסחה, זה קצת שונה. יש 4, 8, יש כל מיני דברים קצת שונים, אבל זו נוסחה שהיא בנויה פחות או יותר אותו דבר. אתה רואה, M תלוי... חשבתי שזה פרמטר, זה ממש בנוי בנוסחה. זאת הנוסחה, זה החסם על מספר האינסטנסס שאני צריך, כן? בשביל, אני צריך למצוא את ה-VC dimension של מרחב ההיפותזות שלי. בהגדרה של VC, לא אמרת שהוא יכול להיות אינסוף? יכול להיות גם אינסוף. נכון. אז אבל במקרים כאלה עושים דברים אחרים, או שגם כן, אתה יודע, מרחב היפותזות אינסופי זה אומר שהוא מאוד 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 חזק, ואז אתה בשביל ללמוד קונספטים בתוכו, אתה באמת צריך כנראה הרבה מאוד אינסטנסס, אולי אינסוף. בשביל עוד פעם, הכל, תזכור שזה הכל נמצא תחת probably approximately correct. כלומר, אני רוצה חסמים, אתה יכול ללמוד, אבל לא יהיה לך מושג אם הגעת לקונספט הנכון, לא הגעת כמה טעות יש לך אמיתית, כל הדברים האלה לא יהיה לך מושג. אם אתה רוצה שיהיה לך מושג, דרך אגב, זה באמת נכון, שאתה לרוב לא תבחר מרחב היפותזות שהוא כל כך חזק, וכן, יכול להיות שם כל קונספט אפשרי, אלא ההפך. זה קצת קשור גם ל-bias variance, כן? וקצת קשור ל-no free lunch theorem, שאנחנו אומרים, הקונספטים האמיתיים שאנחנו רוצים ללמוד, הם לא כל דבר. יש רגולריות, יש structure, אני יכול להאמין שהקונספט שאני רוצה ללמוד הוא מסוג מסוים, כן? והוא לא סתם כל קונספט אפשרי. וזה בדיוק הדברים כאן. כלומר, אז אתה תבחר מרחב היפותזות שאומר, אוקיי, אני מאמין שהקונספט שלי הוא כזה. כשאתה אומר על התבחר, אתה מקבל להוסיף בייס. כן, ברמה מסוימת, זה תמיד נקרא להוסיף בייס. אתה מאמין, זה שאתה אומר, אני מאמין שהקונספט שלי הוא כזה וכזה, ואז אני בוחר במרחב היפותזות כזה שהוא מוגבל, זה בייס. אין מה לעשות. אוקיי, זה היה calculability, זהו, ובזה אנחנו שמים את העניין התיאוריה. אחרי הפסקה אנחנו נדבר קצת על dimensionality reduction.